גברים סתומים. זה לא בהכרח, קודם כל יש גברים חכמים, לא? יש, לא יודע, איינשטיין, יש כמה, יש איזה 6, לא יודע. וגם זה לא קשור למגדר, את יודעת, את יודעת עם כמה בחורות סתומות יצאתי? את יודעת מה, הזמנת אותי עכשיו, אז אני אספר לכם. תקשיבו, רק בגלל שהצבנה אותי. זה סיפורים אמיתיים שהיו לי עם בחורות שיצאתי איתם שהייתי רווק, אוקיי? פעם רבתי, הכרתי מישהי, בת 25, משהו כזה, רבנו 5 דקות, זה נשמע לכם קצת, אני אסבר לכם על מה אתם תבינו, היא רבה איתי 5 דקות על זה שדקה ו50 במיקרו, זה דקה וחצי. בחורה בת 25, הייתי צריך לספור איתה דקות על השעון, את רואה? זה 30, ממש, זה היה... יצאתי פעם עם מישהי ברוטשילד בתל אביב, מכירים עכשיו יש את הסדרה הזאת, ובסדרה יש כזה ציור של אבא וילד, של הולכי רגל כזה, נשבע לכם, הלכתי עם מישהי בת 30 כאילו, אנחנו הולכים בזה, היא הסתכלה על זה ואמרה,